איך אתם נוסעים נגד כיוון התנועה? אני רוצה ללכת. לא, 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 ממש לא, ידרסו אתכם. לא, לא, אתם לא תיסעו ככה. אתם לא תיסעו ככה, אתם תסתובבו ותסתובבו שמה. ידרסו אתכם, אני לא מסכים. דרך שמה. מה? בטח, יש דרך שמה, בוודאי. פה אתם לא תיסעו ככה, אני לא מרשה. יבוא רכב, ידרוס אתכם. רגע, רגע, חכה, חכה. אל תסתובב, חכה, אני אעצור את התנועה. רגע. בוא, תסתובב. תיסע לאט לאט ושם תחצה. תודה רבה. בסדר? בזהירות. פה ידרסו אתכם, אסור.